בדוגמה הזו נרצה לראות באופן ספציפי כיצד אנחנו קוראים מערך מתוך קובץ. אז קודם כל ראינו שיש לנו את הפקודה read line, מה שתכריח אותנו לעשות פה split ולפזר אותם למספרים. לכן יותר נוח שהקובץ יהיה בצורה שכל מספר נמצא בשורה נפרדת. עכשיו, בעצם בקריאה אנחנו לא נדע כמה איברים יש, כי אנחנו כל פעם נקרא עד end of stream. ואז נוכל לקרוא את המספרים לתוך משתנה ולהדפיס, אבל אם אני ארצה לקרוא אותם לתוך מערך שאני רוצה להקצות את הגודל שלו מראש, כדאי שאני אוסיף בהתחלה עוד איזשהו אינטג'ר שבעצם אומר כמה ערכים יש במערך. אז בואו נראה, אנחנו רוצים לייצר stream reader, שהמסלול שלו יהיה כמו תמיד, C-Tests, Numbers, נקודת TXT הפעם, בואו באמת נבדוק שלקובץ הזה קוראים Numbers. הנה Numbers, קוראים לו Numbers. בסוף SR.Close, ובעצם מה שאנחנו יודעים זה שהאינט הראשון הוא כמה מעברים יש. Int, num of elements, ואנחנו בעצם רוצים SR.Close, readline, לקרוא את השורה הראשונה ולהמיר אותה למספר שלם, int.parse. עכשיו, אחרי שאנחנו יודעים כמה איברים יש במערך, אפשר להקצות את המערך, int מרובע עם arr שווה ל-new int בגודל num of elements. עכשיו אפשר לעבור בלולה for int i שווה 0, i קטן מ-arr נקודה length i++, ואנחנו רוצים להגיד ש-ARR במקום ה-i שווה בדיוק לדבר הזה, קריאת שורה והמרתה למספר שלם. אוקיי, ובסוף בואו נדפיס את המערך ליתר ביטחון, for int i שווה 0, i קטן מ-ARR נקודה length i++, console נקודה write, אפילו לא write line, של ARR במקום ה-i, בואו נוסיף לידו רווח, ובסוף ירידת שורה. אוקיי, בואו נריץ. אז הוא אומר לי כאן, input was incorrect format, not incorrect format, בואו נסתכל שוב על הקובץ, ויכול להיות שלא עשיתי save לקובץ, בואו נשמור אותו, numbers txt, replace. שימו לב מה הוא אומר לי, זה טוב שזה קרה, הוא אומר, the process cannot access file because it was used by another process. אתם רואים שהרי התוכנית כאן בוויז'ואל סטודיו עוד רצה. והקובץ כרגע פתוח, אז הוא בעצם אומר לי, תקשיב, אני לא יכול לכתוב לקובץ בזמן שהוא כבר פתוח, אז אני אסגור את ההרצה, ועכשיו, כאשר אני אחזור לקובץ, ואני אעשה לו סייב, אז הפעם הוא הצליח בעצם באמת לשמור, ובואו נריץ שוב. ופעם באמת זה הצליח. עכשיו למה זה לא הצליח קודם? כי אני אזכיר לכם שהמספרים היו בשורה אחת. אז הוא קרא read line את כל השורה, והוא נצא לעשות int parse לכל השורה עם הרווחים באמצע, וזה לא הצליח. אז היה חשוב לעשות כאן את הסייב. אז אם אתם רוצים לקרוא מערך מקובץ, תדאגו שקודם כל יהיה מספר האיברים, ואז לקרוא כל איבר. זאת אומרת שכששומרים לקובץ, פרט מאשר לכתוב את המספרים כל אחד בשורה נפרדת, כמובן צריך גם לכתוב כמה איברים שם יש.